את שכונת נופים החדשה משווקים עיריית ערד בשיתוף משרד השיכון ורשות מקרקעי ישראל. שכונת נופים תוקם במיקום מרהיב, על פסגת הגבעות המזרחיות, המשקיפות לערי מואב הצבעוניים, לים המלח ולמצדה. לערד מיקום אסטרטגי, רק שעה ו20 מתל אביב, וכ30 דקות מבאר שבע. בתוך 20 דקות מגיעים למצדה, ו20 דקות מים המלח. מוקדי תיירות מבוקשים בארץ ובעולם. יש כאן מגוון אנושי שאין דברים כאלה. מדובר בהזדמנות חד פעמית להשקעה בטוחה. בואו להגשים חלומות במדבר. היום פה, במחיר של דירה בראשון או בת ים, אפשר לקבל חבילה של בית מול הנוף, עם 5 צימרים של פרנסה טובה, ועוד נשאר עודף לג'יפ. הגיע הזמן לחשב מסלול מחדש. שכונת נופים בערד, מגשימים חלומות במדבר. הירשמו למכרז. כל הפרטים באתר רשות מקרקעי ישראל הגבעות המזרחיות, או חייגו עכשיו כוכבית 9407.